מצוות תוכן בניצחון 2015, והייתי בין האנשים שהקימו את התנועה הזאת. ההבנה שלי שצריך התארגנות כזאת שמדברת על החלפת השלטון התחילה במלחמה בצוק איתן בקיץ. אפשר להרגיש רע עם מה שקורה ושזה לא ייגע בך. והתחושה הזאת של הטילים על כל הארץ והחיילים ההרוגים הבהירה לי כמה, בין אם אנחנו רוצים, בין אם לא, אין לנו את הלגיטימציה להיות מיואשים. ככה אי אפשר להמשיך. אנחנו לא שייכים לשום מפלגה. אנחנו מהווים סוג של צומת בין הרבה מאוד מפלגות. חלקם משמאל, חלקם מימין, חלקם מהמרכז, אנשים שמגיעים ומבינים. בלי קשר להשתייכות המפלגתית, יש פה משהו קודם שצריך לטפל בו. הייתה לו הזדמנות 6 שנים עכשיו ו3 שנים קודם. הוא פשוט שומר על קיפאון שלא זז לשום מקום ולא מביא לשום דבר. ובעצם מתוך זה ממשיך לדרדר אותנו למטה בכל התחומים. הדרך שלנו לעשות איזשהו שינוי פה לאיזשהו כיוון, חייב להיות קודם כל בזה שהוא לא יהיה שם ולהחליף אותו. אנחנו מעצבנים את האנשים הנכונים, אנחנו כוח אמיתי שיכול לעשות משהו, אנחנו מדברים עם האנשים, מצטרפים אלינו כל הזמן, אני חושב שאנחנו יכולים לצליח. הרבה אנשים אומרים, אין למי להצביע, המציאות לא משתנה בכל מקרה, תקווה באה בדיוק מהאנשים המיואשים האלה. מי שמבין שהכוח לשנות נמצא אצלו, הוא הבן אדם שבעצמו הופך את הייאוש לתקווה.